חבר'ה, אני רוצה להראות לכם משהו שרציתי להראות אותו ממזמן ועכשיו זה יותר פשוט להראות את זה, אני אראה לכם את זה בווידאו. ניסיתי לפרסם את זה פעם ואנשים באיזה קבוצה לא רצו שאני אפרסם את זה, אבל בכל מקרה תראו את זה עכשיו. מכירים את זה שיש לכם בעיה, אתם רוצים לפנות ל-EA, יש לכם את האופציה של הצ'אט ויש לכם את האופציה של הטלפון, לפעמים האופציה של הצ'אט בכלל לא מופיעה, כאילו שהיא חסומה, כאילו לא נותנים לכם, כאילו אומרים לכם יש לכם רק את האפשרות לקבל שיחת טלפון, ואז אתם רוצים לבחור טלפון, בגלל שזה באנגלית, אז זה לא נותן לכם. אז אתם רואים כאילו מספר ארצות הברית, קנדה, כאילו אין לכם הרבה מה לעשות, אתם לא יכולים לקבל שיחה, אז אתם נדפקתם. אין לכם מה. אז מה שבגדול צריך לעשות, כל אחד משנה את זה פה לשפה שלו. עכשיו תראו את הקטע המצחיק. תראו כמה שונאים אותנו. כל אחד משנה פה לשפה שלו, יש פה הרבה מהמדינות. הרבה מהמדינות העיקריות לפחות, או החבלי ארץ, או המקומות העיקריים כאילו שאפשר למצוא בהם את האזור חיוג שלך, אבל וואלה, ישראל אין פה. ואז אמרתי, אוקיי, אם ישראל מוקפת במדינות ערביות, סביר להניח שאת הקידומת של ישראל, שזה 972, ברוב המקומות זה 970, 972, אז תמצאו את זה, את הקידומת של ישראל במקומות אולי בין המדינות הערביות. בסדר, אפשר להבין. לחצתי פה על איזה משהו בערבית, שסביר להניח שזה מדינה ערבית, כן, בטוח לא סינית. אז זה משנה לי את זה לערבית, עכשיו תראו את הקטע המצחיק. רק שנייה, זה שינה את זה. זה עדיין מביא לי את האפשרות של ההודעה, אם אתם רואים את זה. ואת האפשרות של השיחה, אתם רואים שיחה בערבית, זה מראה לי בערבית. ואז לחצתי על השיחה, ועכשיו תראו, יוני בן, עכשיו סעודי ערבי, אז זה מביא לי פה, אוקיי. אז אם זה מראה לך את ערב הסעודית ואת מצרים, אז אמור להראות לך פה את כל המדינות הערביות וביניהם את ישראל, כי ישראל נמצאת במקום הגיאוגרפי ביניהם פלוס מינוס, ואתה מחפש, ואין ישראל, יש לך את תימן, לבנון, ירדן, לבנון, קטר, קובית, מרוקו, עיראק, אתם רואים, אין לכם פה את ישראל. ואז אתם קולטים 971, שזה ממש קרוב לישראל, ואת הקידומת הזאת, פלסטיניאן טריטורי אוקיופייד, זה אומר טריטוריה פלסטינית כבושה, 970 זה ישראל. עכשיו חבר'ה, ברגע שאני לוחץ על זה ושם פה את המספר טלפון שלי, סבבה? הם מחייגים אליי ומדבר איתי נציג בערבית, אז ככה מזהים אותנו פלוס מינוס. זה ההבנה שלי, תקנו אותי אם אני טועה, אבל זה ההבנה שלי. ואגב, בדקתי את זה, כן? אני שם פה את המספר שלי, מחייגים אליך נציגים ומדברים איתך בערבית. בדקתי את זה, זה קורה. אז או שככה מציגים את ישראל, או שפשוט מתעלמים מהקיום של המדינה שלנו. ואגב, הנציגים בערבית לא מוכנים לדבר איתך לא בעברית, כמובן, וגם לא באנגלית. רובם, כאילו הם עושים לך טובה, הם מדברים איתך באנגלית. אבל תודה רבה לכם חבר'ה, תודה רבה EA. או שאתם לא מכירים את הקיום של המדינה שלנו, או שאתם בוחרים להתעלם ממנה ולקרוא לטריטוריית פלסטין הכבושה.